שש ושש דקות, ערב טוב, אתם הרשת ב' ואנחנו כאן מוקפים ספרים יפהפיים, איזה כיף. תודה טל, היא המפיקה. חיה זלה למוסיקה, רפי אפלוי, תכנן השידור, אני משה מורד באולפן. אנחנו כבר יוצאים לדרך עם הספרים כאן שלפנינו, ספר ראשון. יפהפה. באוהלי ישמעאל, תולדות היהודים בארצות האסלאם, ספר שחיבר סר מרטין גילברט, ותרגמה לעברית, הספר יוצא עכשיו, לבנה זמיר, מרצה, סופרת חוקרת, ונשיאת התאחדות יהודי מצרים בארץ ובעולם. ערב טוב, לבנה. אהלן משה מורד, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? ברוך השם, בסדר, קיץ ונחמד. קודם כל, אני אוהב שאת מבטאת את השם נכון, כמו שהוא במקור מורד, ולא מורד כמו שעברתו אותו בהמשך. אופנה, מורד זה מורד. וזה חלק מה... יש לנו את לילה מורד. נכון, נכון. טוב, אולי קרובת משפחה, אני מקווה, לא יודע. בכל מקרה, הספר הוא יפהפה ומאוד מעניין כמובן, הוא מרתק. בנוסף לכל, הוא יוצא עכשיו תזמון די מעניין, יחד עם החלטה של ועדת השרים לענייני חקיקה בכנסת, ש-30 בנובמבר הולך להפוך ליום לאומי לזכר היהודים שברחו או גורשו מבתיהם במדינות ערב לאחר הקמת מדינת ישראל. נכון, זה באמת מקריות מפתיעה מאוד, כן? וסוף סוף יש ספר שיוכלו מתוכו ללמוד, כי לצערנו, עד היום, אף היסטוריון בישראל לא חשב לכתוב את הסיפור הזה. הסיפור הזה עוד לא סופר מעולם, אבל ההיסטוריון הבריטי הזה, מרטין גילברט, אשכנזי, יהודי אשכנזי. כן, רציתי לשאול אותך, איך בעצם הגענו בעצם לסר בריטי שצריך לכתוב את ההיסטוריה שלנו, בוא נקרא לזה כאן. באמת, מעניין ומרתק. סר מרטין גילברט הוא היסטוריון בריטי ידוע בעולם כולו, כתב 80 ספרים, ביניהם 6 כרכים על הביוגרפיה של צ'רצ'יל, הוא בעצם הביוגרף המוסמך של צ'רצ'יל, הוא גם כתב ספרים רבים, גם על השואה, גם על מלחמות העולם הראשונה והשנייה, וגם אטלסים שלו מאוד ידועים, ביניהם אטלס מיוחד ליהדות ארצות ערב. כן, ויש פה באמת מפות נהדרות בספר, אני רוצה, אם את מדברת על אטלסים, בספר גם תמונות נפלאות וגם מפות מאוד מיוחדות. כן, כן, זה 90 תמונות יש שם. מרהיבות, ישנות, עתיקות, החל מהמאה ה-18, כשהתחילו להצטלם בכלל, ועד מחצית המאה ה-20, תמונות מאוד יפות של יהודי, של החיים, הם משקפים את החיים של יהודי עיראק, מצרים, סוריה, אפילו אפגניסטן, בעצם כל ארצות ערב שבהם חיו יהודים, לוב, מרוקו, טוניסיה, אלג'יריה, איראן, זה שפע של תמונות שמספיק להסתכל בהם וכבר אתה רואה את ההיסטוריה כולה לפניך. כי אם הספר מתחיל לפני 1400 שנה עם עלייתו של מוחמד ודתו החדשה על אסלאם, אסלאם בערבית, אתה יודע מה זה? אסלאם זה כניעה. כי מוחמד שהיה פגני בעיר מקה, הוא הכיר ביהדות, אבל הוא אמר, אני עכשיו הנביא שלכם השלישי, היה הישו ולא הכרתם בו ואתם לא בסדר שלו, ועכשיו ההתפתחות השלישית היא אני האסלאם. ישו היה השני, כן. מה? ישו היה השני, הראשון. ישו היה השני ויהודי, ובא מוחמד, היה הלך נגד התיאולוגים היהודים, אמר, אתם טעיתם, והנכון זה האסלאם הכניעה, והוא ביקש שכל מי שלא מסכים לדת החדשה המונותאיסטית שלו, הרוג יהרג. כן, הספר הוא קודם כל באמת היסטורי, וההיסטוריה מרתקת, רק שאין לנו לצערי זמן להיכנס לתוך זה. אני רוצה להגיע לכמה דברים קצת כן, יותר אקטואליים, כן, ובאמת כן. לחדד את הנושאים העכשוויים. מעבר אמרנו, התזמון הזה עם החקיקה בכנסת, כן. גם יש איזה תזמון מסוים, שבטוח שהוא לא מכוון, שמפעם לפעם יוצא לו ככה, מה שנקרא, השד העדתי מהבקבוק, וגם הפעם כן. זה קורה, בעקבות תוכנית טלוויזיה מסוימת. איך זה מתקשר? ואת כבר רמזת את זה בהקדמה שלך, שבעצם אף אחד עד עכשיו לא חשב ולא כתב את ההיסטוריה הזאת, ומי שכבר כן כתב הוא בריטי.
כן, מה לעשות? כי הבריטי הזה, למעשה, שכתב גם ספר מדהים על השואה, אגב, אחד הספרים שלו, The Boys, הנערים, הוא על, על הילדים, הנערים שעברו את השואה, והוא ראיין אותם, והפכו את זה בסוף לסרט מרתק. אז כאחד שמכיר את השואה ומכיר את, את ההיסטוריה בכלל דרך צ'רצ'יל, דרך הביוגרפיה של צ'רצ'יל, הוא אהב את היהודים. כי צ'רצ'יל שאהב את היהודים עשה הרבה למענם, ודרך ההיסטוריה והביוגרפיה של צ'רצ'יל הוא הגיע בעצם למזרח, לארץ ישראל, לזה שחאג' אמין אל-חוסייני הלך עם היטלר נגד היהודים. דרך השואה הבריטי הזה הגיע ליהודי ארצות ערב וכתב, רשם אטלס על יהודי ארצות ערב. והוא נדהם, אני פגשתי את האיש עוד לפני 4 שנים, בזמן שהוא כתב את הספר, והוא ביקש שאני אביא לו עדים למה שקרה במצרים, על שלושת ה... היה גירוש מסיבי במצרים ב-48-50, אחר כך ב-56. תכף נגיע גם לפירוט של הארצות השונות. אני מצטער שאני כל הזמן מפסיק אותך, הנושא הוא מרתק. פשוט אני רוצה להגיע לכמה דברים שקצת בוערים ככה באורכנו. למשל, הנה, כרגע הספר הוא מאוד... הוא מאוד מעניין, הוא כולל את כל ארצות האסלאם ביחד, היהודים בארצות האסלאם. האם באמת, האם המצב דומה גם מבחינה היסטורית וגם מבחינה תרבותית ליהודים בעיראק, במצרים, בסוריה, לבנון, וכמו שאמרת, אפגניסטן, קורדיסטן, תימן, או שפשוט בלית ברירה, מכיוון ששום דבר אחר לא נכתב, יש לנו מין אסופה כזאת של כל ההיסטוריה של יהודי ארצות האסלאם. טוב, אני אגיד לך, למעשה ההיסטוריה, הסכסוך היהודי-ערבי שהתחיל בשנות ה-40 מתחיל למעשה אחורנית 1400 שנה, כן? עם הכיבוש האסלאמי והדימני. הדימני זה דבר נוראי, שזה מעמד חסות כביכול, שמתחייב על ידי החוקה של השריעה, של האסלאם, שכל יהודי, כל מי שלא מוסלמי הוא כופר, וכל מי שכופר הרוג יהרג, אם לא, אלא אם הוא ממיר את דתו לאסלאם. עכשיו, במשך כל 1400 השנה האלו, היהודים חיו בארצות האסלאם במעמד חסות. מה זה חסות? פרוטקציוניזם, שהמדינה שאתה בה גר, נותנת לך חסות שלא יהרגו אותך, אבל כנגד זה אתה מושפל, אתה משלם 50% מכל הכנסותיך שנקרא ג'זיה. אתה מחויב, וזה על פי מה שעשה מוחמד לשבט חייבר, שחי בעיר חייבר בחצי האי ערב. וזה קרה בכל הארצות שאנחנו מדברים עליהן? במאה השביעית, מה? זה קרה בכל הארצות שאנחנו מדברים עליהן? בכל הארצות. רק מה, לפעמים היו שליטים איסלאמים שהיו יותר סובלניים, והיו כאלה פחות סובלניים. אז, אבל הג'זיה הייתה חייבת בכל מצב. המחמירים יותר דרשו גם שהיהודים יצאו לרחוב עם בגד מיוחד או עם טלאי. הטלאי הצהוב זה לא המצאה של הנאצים, זה המצאה של האסלאם. עוד בשריעה זה התחיל החוקה הזאת, שכדי שידעו שהוא לא מוסלמי. אסור שיהיה לו בית גבוה יותר מאשר המוסלם השכנו. הייתה תקופה גם שאסרו על בניית בתי כנסת, או הרסו אותם. כל הזמן זה קרה עד מתי? עד הקולוניאליזם. עד תחילת המאה ה-20, שהאנגלים והצרפתים כבשו את המזרח התיכון. והמקומות האלה, מצרים, סוריה, כל האזור הזה הפך לקולוניאליסטי, והם למעשה בגללם נפסק מה שנקרא מעמד הדימני. זה קשה להאמין שבתחילת המאה ה-19 עוד יהודים בהרת יהוד בעיראק או במצרים או במרוקו במלאח עוד היו חיים בתנאים כאלה. כן, זה מרתק, כי בעצם אנחנו רגילים לחשוב ולשמוע שעד לתחילת ה...
הציונות ובעצם הקמת מדינת ישראל, אז בהרבה מאוד מקומות היהודים חיו בשלווה ובאושר ובשיתוף פעולה תרבותי עם המקומים, אבל כנראה אנחנו מדברים רק על תקופת הקולוניאליזם בעצם, לפי מה שאתה לא, יש מה שנקרא טור הזהב, שהיה בספרד בתקופה של 300 שנה, כן, מהמאה ה-9 עד ה-11, ובאנדלוסיה שהמוסלמים שם הבינו שהם זקוקים ליהודים כדי להשתלט ולהנהיג, לנהל טוב את המקומות האלה, ושם אפשרו להם. אבל באותו זמן, בירושלים, היהודים, היה אסור להם לגור בירושלים. זאת אומרת, בתנאי הדימי, היה להם גם תקופות טובות או פחות טובות, אבל גם בין ארץ לארץ היה שוני. הנה, לדוגמה הזאת הקלאסית שאתה דיברת על טור הזהב. אבל גם כאשר תנאי הדימי היו קשים ביותר, תמיד תמיד השליט המקומי דאג לכך שיהיה מקורב אליו איזה רופא יהודי. כן, פה הרמב״ם. הרמב״ם היה רופאו של סלאח א-דין הידוע, ורופאו הפרטי, למרות שהוא ברח מספרד, מקורדובה, שהייתה כביכול טור הזהב, כן? הוא ברח מקורדובה לפז, וגם שם רדפו אותו והתאסלם, אבל בכל זאת המשיכו לרדוף אותו, הוא ברח למצרים וחזר ליהדותו. או נביא את הדוגמה, כפי שאתה אומר, היה טור זהב, אז יש לנו את אבן קיליס. אבן קיליס היה יהודי שחי במצרים במאה השמינית, והוא הגיע כמעט לדרגת וזיר. וזיר זה הבכיר ביותר אחרי השליט. אבל אז הפילו אותו אויביו, והוא ברח. ברח לאן? ברח לתוניזיה. שם השליט הצפון אפריקאי חיבק אותו בכל זרועותיו, כי הוא רצה לכבוש את מצרים. הוא חזר ליהדותו, אבן קיליס, כבש יחד עם השליט הצפון אפריקאי את מצרים, הפך במצרים לווזיר בתור יהודי, ואחד מהישגיו הגדולים של אבן קיליס זה מה? הוא הקים את אוניברסיטת אל-אזהר בקהיר, שזה עד היום המקום החשוב ביותר של החוקה האסלאמית. הסיפורים מרתקים, ואני אומר, צריכים לקרוא את הספר הזה כדי לשמוע את ההיסטוריה, ובאמת הסיפורים מרתקים. אני רוצה לחזור ככה בקיצור למה שקורה היום, ולעובדה שבעצם זה פעם ראשונה שיוצא ספר כזה, ועובדה שגם אפילו אני ורבים כמוני, אני חושב מהמאזינים, שומעים כאן דברים בפעם הראשונה, ואולי זוויות משתנות או מחשבות או כיווני מחשבה משתנים. איך את מסבירה את זה? בעצם הנרטיב של היהודים בארצות האסלאם, במה הוא שונה מהנרטיב של היהודים באירופה, שאנחנו מכירים ולומדים ולמדנו בבתי הספר ולומדים בבתי הספר עד היום? כן, תראה, אני, בשביל לענות לך, אני אלך לגדולים ממני, שברנרד לואיס, היסטוריון באמת דגול בריטי מהמאה ה-20, הוא אמר ככה, הוא, בשביל לענות לשאלתך, הוא אמר, שום דבר בהיסטוריה האסלאמית, שמקביל לגירוש ספרד, האינקוויזיציה, הפוגרומים ברוסיה או השואה הנאצית, שום דבר לא דומה לזה תחת, בהיסטוריה היהודית תחת שלטון האסלאם, אבל אין שום השוואה עם האמנסיפציה המתקדמת ובעיקר קבלת האחר שהונקו ליהודים במערב הדמוקרטי. כן? הבנתי. זאת אומרת, בכל 1400 שנות דימי אין באסלאם את מה שנקרא קבלת האחר. היהודים בעיני השריעה, שזה החוקה האסלאמית, אין מה לעשות, זאת עובדה. היהודים הם נחותים, חייבים להשקיל אותם, חייבים לגבות מהם 50% מהכנסותיהם, ושיביאו את זה ויקבלו סתירה ברגע שהם מביאים את זה, זה לא יאומן שזה יהיה קדימי. יש המון נקודות נוספות שעולות כמובן מהנושא הזה ומההיסטוריה, כולל כמובן מעמד היהודים מארצות האסלאם היום, שבעצם פליטים, ויש את ה... את אמרת לי גם באיזשהו מקום קראתי שהספר הזה הוא ספר שכנראה השתמשו בו עכשיו במהלך המסע ומתן, בתור מקור אינפורמציה לנושא הזה ש...
פליטים יש בשני הכיוונים. בדיוק כך. הוא באמת, הנושא של הספר בחלקו השני, שמביא את הפליטות היהודית מארצות ערב, שמיליון יהודים גורשו, או נאלצו לעזוב, או הושפלו, או נכנסו למה, הפכו לאסירי ציון במשך 3 שנים במצרים, ובמשך 2-3 בעיראק, בסוריה. הנושא הזה, הפליטות היהודית מארצות ערב, ואפשר גם לקרוא לזה ממש טיהור אתני. הם לא הרגו את כולם, אבל הם טיהרו את ארצות ערב מכל יהודי. אז זה נמצא באמת היום על שולחן הדיונים בין ציפי לבני. מעולה, אז הספר הזה, אז הספר שתרגמת לבנה הוא לא רק היסטורי, הוא גם אקטואלי, וימשיך להיות אקטואלי, וצריך לקרוא, וחשוב מאוד, ולדון כמובן. הוא גם נותן את הפתרון. אוקיי, בסדר, על הפתרון כבר נדבר פעם אחרת, אולי נגיע אליו לפני כן. יש מרכז ארגונים שכל ראשי ארגונים של יהודי ארצות ערב נמצאים במרכז הארגונים, ובזכות זה קורה מה שקרה בכנסת ב3 שנים האחרונות. 100%, זה טוב מאוד, ואנחנו שמחים שזה קורה, ואנחנו שמחים שכל העניין בכלל, שהכל הופך להיות כמה שיותר גלוי והרבה מאוד אינפורמציה. תודה רבה רבה ללבנה זמיר ולספר יפהפה. נשמע איזה חצי דקה מוזיקה של מסורת יהודית מוזיקלית נפלאה בעיראק. דודו טסה שר את המוזיקה של סבא שלו ואחים הקואטים.